שלום לכולם. בסרטון הזה נלמד איך באמצעות GeoGebra נוכל לבצע השוואה בין זוויות. מתי שתי זוויות נחשבות לשוות זו לזו? באופן כללי ראינו כי נושא ההשוואה של זוויות הוא לעתים בעייתי, קשה לתפיסה לחלק מן התלמידים. הבעיה השכיחה היא שחלקם מבצעים את הטעות מסוג יותר מ-A יותר מ-B כאשר הם משווים בין זוויות. ההשוואה מבחינתם מתבצעת לפי פרמטר של אורך השוקיים. כלומר, אם זווית מסוימת היא בעלת שוקיים ארוכות יותר, אז היא גדולה יותר מהזווית השנייה. ויש כמובן טעויות נוספות בהשוואה שבין זוויות. איך אנחנו משווים בין זוויות? לשם כך אנחנו צריכים להכיר את ההגדרה של גודל הזווית. וכאן אני אלך למקור המומלץ לנושאים הללו, למילון המונחים בגיאומטריה, ושם נראה כי גודל של זווית שישמש אותם לצורך ההשוואה נקבע לפי מידת הסיבוב של קרן אחת יחסית לקרן האחרת. גודל זה הוא בעצם המפתח בין שתי השוקיים. אז בהשוואת הגודל בהשוואה בין שתי זוויות אנחנו בעצם צריכים להשוות את המפתח שביניהם. אנחנו צריכים להשוות מפתח של שתי שוקיים מזווית אחת למפתח של שתי שוקיים בזווית השנייה. איך נבצע את זה בפועל? אנחנו נצמיד את קודקוד זווית א' לקודקוד זווית ב', נצמיד שוק אחד של זווית א' לשוק אחד של זווית ב', ונבדוק היכן או מהו המיקום היחסי של שתי השוקיים הנותרות. אם הן נופלות אחת על השנייה, במרכאות, אזי הזוויות שוות. אם הן אינן מתלכדות, אז זו שנמצאת בצורה חיצונית יותר, המפתח שלה גדול יותר. בבניית הג'יאוג'ברה הזאת אנחנו נאפשר השוואה בין שני סוגי בניות של זוויות. זוויות שקבענו את גודלן מראש, והן יכולות להיות שוות או לא שוות. או סוג השני, זוויות שאת הגודל שלהן תלמיד עצמו יכול לשנות ולבצע ביניהן השוואה. היישומן יראה משהו בסגנון הזה. כאן יש לנו את הזוויות שגודלן קבוע מהסוג הראשון, ואם אנחנו רוצים להשוות נניח את זווית A לזווית C, אתם רואים שציירתי באופן בולט זוויות עם אורכי שוקיים שונים. ניקח את זווית A, נמקם אותה על קודקוד C. כעת ננסה ללקט את אחת השוקיים עם השוק השנייה, ונראה האם מה קורה לשתי השוקיים האחרות. השוקיים מתלכדות, ולכן שתי הזוויות הללו לפי ההגדרה הן זוויות שוות, למרות שבאופן בולט הן לא בעלות במרכאות צורה שווה או כשוקיים שוות. והסוג השני, זווית שהמשתמש יכול לשחק עם הגודל שלה. אנחנו נרצה להשוות את הזווית הזאת לזווית הזאת ולראות שההשוואה מתקבלת כאשר הערכים של הזוויות שווים לפי ההגדרה הקודמת. ניקח זווית אחת לכאן, נמקם אותה כאן, נלכד שוק אחת עם שוק שנייה. אנחנו רואים שכרגע הזוויות שונות, אחת היא בת 38.3 מעלות, השנייה 65.8. כאן היה רצו אולי להשתמש באותם צבעים לזווית ולערך הזווית כדי שהתלמיד יוכל לזהות בקלות את הערך המשוייך בין הזווית לשוקיים שלה. וכעת נשחק עם השוק הזאת ונראה שהשוקיים מתלכדות. כשהשוקיים מתלכדות ערכי הזוויות שוות. אנחנו למעשה צריכים אולי להשתמש בעיגול ל-0 נקודות עשרוניות, ואז ההשוואה תהיה ברורה יותר. טוב, ניגש כעת לבנייה. אני אתחיל מקובץ חדש. נתחיל עם הזווית הראשונה. נפתח את החלון האלגברי. נגדיר את הזווית הראשונה, נשתמש בצורה הזאת, נגדיר אותה כזווית אלפא, עם ערך, נניח שאנחנו רוצים ליצור זווית של 45 מעלות, נשתמש בסימן המעלות, והזווית מוגדרת. נשתמש בנקודה מסוימת ונייצר את הזווית הראשונה, נייצר לה מפתח קבוע, נקרא לו A,
שווה סגמנט, זאת תהיה השוק הראשונה מהנקודה A באורך נניח 1. נייצר כעת זווית בעלת גודל נתון מ-A. אנחנו צריכים לבחור, כמו שאנחנו רואים, את נקודת השוק, את הקודקוד ואת גודל הזווית. נבחר את נקודת השוק, גודל הזווית, ונגדיר אותה כזווית בעלת הערך אלפא. עוד פעם, זווית בעלת הערך אלפא. והיא לנו הזווית הזאת, נשלים לה את השוק השנייה. יש לנו זווית ראשונה בעלת הערך. נבנה כעת זווית נוספת בנקודה כלשהי B. C שווה סגמנט שיהיה באורך בולט ארוך יותר. C 4. ונגדיר שוב זווית. ערכה יהיה אלפא. יש לנו את הזווית. אנחנו לא רואים כרגע את הקצה שלה, נזיז את לוח הסרטוט כדי לראות אותו. הנה הקצה. נייצר את הסגמנט הנידון.